חזרנו לחלק ב' של התוכנית המיוחדת. 9 באב, כאן גלי בת חורין, אני יושבת באולפן עם דוקטור גבריאל חזות, ועם מיכאל יגאל מימון. גבריאל, לפני שיצאנו להפסקה, עלו לנו שתי שאלות, השארנו אותן פתוחות, בואו נזכיר אותן. שאלה ראשונה הייתה, כיצד רבי יוחנן מתחיל את הדיון בקביעה ש... קמצא בר קמצא אחיו ירושלים, ומסיים אותו בעין ויתנותו של רבי שכר בן אבקולס אחיו עד ירושלים. כאילו מה, החלפת את דעתך תוך כדי, מה קרה כאן? ושאלה שנייה, כמו שכבר דיברנו עליה בחלק הקודם, זה מה חלקם של חכמים בעניין? הרי לכאורה הם מוצגים פה בצד החיובי, משום שהם דווקא שייכים לאשרי אדם מפחד תמיד. אבל הם מואשמים בעצם, אז מה קורה כאן? שבגללם חרבה ירושלים. שבגללם חרבה ירושלים, אבל מה קורה כאן? איך אני יודע זאת? זה בעצם שתי השאלות המרכזיות שאני מציע להשאיר אותם לקראת הסוף, ונחזור חזרה לדיון המרכזי שלנו. אז נעבור למיכאל ונשאל אותך, קודם כל תן לנו סקירה קצרה בעצם לאירועי החורבן. טוב, התחלנו בזה קודם והזכרנו שזה מתחיל לפי המדרשים ולפי המסורת בחטא המרגלים, שציינתי קודם שהוא עליו נענש עם ישראל לאורך כל הדורות, מה שנקרא אתם בכיתם בחייה אחת ותקבלו בחייה לדורות, להבדיל למשל מחטא העגל שמתכפר די מיידית בקורבנות או באיזה כפרה שנעשית שם. ואכן באמת חוזר האירוע או הפורעניות שקורות בתשעה באב, ואנחנו גם מזהים את מה שנקרא שלושת השבועות שמתחילים בי"ז בתמוז ומסתיימים בי"ד באב, שזה השבועות שאנחנו נמצאים בהם ומגיעים לסיומם בתשעה באב היום בצום. אגב, אני כבר שמעת את מרב מיכאלי מציעה הצעת חוק, למה תשעה באב ולא תשעה בהם? תשעה בהם, או הורי אחד, הורי שתיים. כן. על כל פנים... אנחנו רואים גם מדברים על זה שמי שנכנס אב מעטין בשמחה להבדיל מי נכנס אדר, באמת אנחנו רואים שקורים כל מיני פורעניות, אני אומר אפילו יש אנשים שיכולים לזהות את זה ברמה האישית שלהם, שהולכים להידיין בבתי משפט של גויים בי"ז בתמוז או במועדים כאלה, וקוראים לפורעניות. אגב, מלחמת לבנון השנייה, שהיום אני חושב עליבא דכולי עלמא, נחשבת לכישלון, נפתחה בי"ז בתמוז, מועד שמומלץ לא להתחיל בו דברים. לא להתחיל. גם צוק איתן, אגב, נכנס קצת לתוך הסיפור הזה, גם כן לא כל כך יצאנו ממנו טוב. אבל הנה, התחלנו את השידור הזה בתת ובאב, ואנחנו יצא מאוד מוצלח. אבל אנחנו עוסקים בנושא עצמו, בנושא הזה. עכשיו... להבדיל ממה שיאיר לפיד אמר, שהיה אנטישמיות, זו הייתה הלצה. שמה היה אנטישמיות? יאיר לפיד טענו... טענו נגדו, שמה שהוא אמר זה אנטישמיות. שמה שאמר זה אנטישמיות, אז הוא אמר שזה בדיחה. כן, אז להבדיל מהבדיחה הזאת, זאת הייתה באמת בדיחה. כן, על כל פנים, אני חושב שהאירוע הדרמטי, המתועד, השני, אחרי חורבן הבית, שהוא מאוד מפורסם והוא גדול, כמו חורבן הבית אולי, או כמו השואה להבדיל אלף הבדלות, זה גירוש ספרד. פשוט יהדות מפוארת, שהיא למעשה השיא של כל היהדות בעולם של אז, נופלת ומגורשת בצו שמוצע בדיוק בתשעה באב, והדברים הם מוסמכים, יש תעודות עם התאריך. וזה דבר מופלא, איך אתה מסביר את זה? פשוט איך אתה מסביר את זה בדרך רציונלית, הגיונית וכו'. הרי איזבל ופרדיננד לא ידעו מה זה תשעה באב, הם לא בחרו את התאריך הזה במכוון. כן, אבל אני אגיד לך, כי אם תבחר כל תאריך אחר בתולדות, כל תאריך אחר בלוח השנה, יהיו שם רשימה שלמה של עוולות שנעשו ליהודים. לא, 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 לא. שלושת השבועות הם בפירוש דברים גרועים שקורים לעם ישראל, ובכל זאת, באדר ובאייר אגב, חודש אייר, מתנגזים בו כל ה... אני חושב שגם גבריאל יוכל לחזק את זה, מתנגזים בו כל ענייני הגאולה. שחרור ירושלים, הקמת מדינת ישראל, היי באייר, כל מיני דברים שקורים באייר. על כל פנים, הדבר המעניין, זאת אומרת, גירוש ספרד, שזה אירוע טראומטי, שהוא משבר עצום, אגב, אומרים, מאז יוצא מתוק. למעשה, מאז גירוש ספרד, מתחיל עידן חדש בעם היהודי, עידן היסטורי חדש, שממנו אתה יכול להתחיל לזהות את מעשה התפתחות, מה שאני קורא, הציונות שלפני הציונות.
שמתחילה בעצם בערך בתקופה ההיא. היא מתחילה לפני זה בעצם, אני טוען שהיא מתחילה בדוד הרועי במאה ה-12 בקורדיסטן, אבל מאה גירוש ספרד מתחילות תופעות כמו למשל הפיראטים היהודים, שודדי הים היהודים שהיו אנשי ספנות מובהקים ומחליטים לנקום בספרד ופורטוגל על מה שנעשו ליהודים, והם שודדים רק אוניות ספרדיות ואיטלקיות ופורטוגזיות, ציפור מופלא, אולי נדבר עליו בהרצאות בקתדרה, ומתחילים כל מיני ניסיונות לחזור לארץ ישראל. מאז יוצא מתוק. אבל זאת אומרת, מה שאתה רוצה להגיד, שישראל הייתה תמיד second best. כאילו, כל פעם שמגרשים אותנו מאיפשהו, אז ישראל היא אופציה. כן, אבל ארץ ישראל, את מתכוונת, כן. העניין הוא שבאמת יש פה שהוא תהליך דיאלקטי, אפרופו דיאלקטי, שדיברנו קודם, אבל יש פה עוד דבר, שאני קורא לו מקדם תרופה, או מכין תרופה למכה. הדבר המעניין הוא, שבאותו יום שקורה גירוש ספרד, עומד יהודי, לא יודעים שהוא יהודי, קוראים לו כריסטופר קולומבוס, ממשפחת קולון, שזה משפחה, שם משפחה יהודי אגב, מגנואה, של מגורשי ספרד. הרבה רבנים מהשם משפחה שלהם קולון. בוודאי, קולון. והאיש הזה, שהוא היה אנוס, מהאנוסים, והוא הסתיר כמובן את זהותו. מרנוס, אסור להגיד את המילה הזאת, כי הפירוש שלה הוא חזיר, ואנחנו לא... לא אוהבים לומר את זה, אומרים להם קונברטוס, או קוראים להם בעוד שם קונברטוס. על כל פנים, הוא היה אמור לצאת בתשעה באב להפלגה ההיסטורית שלו, שבה הוא גילה את אמריקה. וראו זה פלא, הוא דוחה במתכוון את יציאתו להפלגה, כדי לא לעשות את אותם דברים שלא עושים בשלושת השבועות האלה, דוחה את ההפלגה, את היציאה להפלגה להפלגה, לעשירי באב, וזה התאריך שהוא יוצא, וזה גם כן מתועד, אנחנו יודעים את זה בתועד, והוא כותב יומן. אגב, עוד בהערה אחת, כל אנשי המקצוע אצלו בספינה, הקרטוגרפים, האסטרונומים, אלה שירדו לכוון לאן, כולם היו יהודים, והמממן שנתן לו את הסטארט-אפ הראשון במימון, כדי להגיע למלך ספרד, ולמלך פורטוגל בהתחלה, ואחר כך לספרד, היה יהודי, נדמה לי משפחת חיות, אני לא יודע, נדמה לי, זה דומה לחזות. לא מימנתי בטוח. זה מזכיר לי אנקדוטה, אנקדוטה מגניבה. אני יושבת ליד, באחד ההרצאות, אני יושבת ליד יהודה לוי, שאולי אתה מכיר אותו, חברים מהפייסבוק, והבאתי אותו להרצאות שלנו, וההרצאה הייתה על מדע בתקופת ספרד, שהם גילו, הבעיה הייתה שכש... אמריקה התגלתה, התגלו גם חיות שלא כתובות בתיבת נוח. אז עכשיו שני מדעני העל של ספרד מנסים להסביר איך ייתכן. עכשיו, הדבר הראשון שהם עלו עליו זה על תורת האבולוציה. הם המציאו אותה ראשונים ומיד פסלו אותה. מכיוון שכתוב בתורה במפורש שאלוהים מביא את כל החיות כפי שהן מתואמות כבר לסביבה שלהם, לכן זה לא ייתכן. אז את האבולוציה הם פסלו, ואז הגיעו לתיאוריה שנקראת משהו כמו טרנספורמציה, או מי זה שני החכמים האלה? לא זוכרת את השם, לא זוכרת את השם. בספרד. אז ניסו על כנפי מלאכים, שנסעו חיות ממקום למקום, והשני אמר היה מעבר יבשתי, שכמובן לא היה. ואז יהודה לוי לוחש לי באוזן. את רואה? את רואה, גלי? זה מה שקורה, שקודם כל מגרשים את היהודים, ואחר כך מנסים לחשוב לבד. זה לא רע, זה לא רע. ככה אני הגבתי באמצע. תראו, באמת, אפרופו מה שהוא אומר, צריך להעיר פה עוד הערה, שספרד, שהייתה אז האימפריה, פורטוגל הייתה אגב יותר חזקה מספרד, כי על הציוניות יותר גדול הם הגילו את הודו, באמת הם הגיעו, עקפו את כיף התקווה טובה, ווסקו דגמה הגיע עד להודו, אבל ספרד ופורטוגל היו מעצמות הכי חזקות בעולם דאז, בעולם הישן, והן נופלות מגדולתן אחרי גירוש ספרד. 20% יהודים היו בפורטוגל. 20%? לפי קולט אביטל, שגרירת ישראל לשעבר פורטוגל, 60% מאוכלוסיית פורטוגל כיום הם יהודים לשעבר. 60%. בספרד עצמה, מאות אלפים, הם יהודים לשעבר. יש גם גילויים היום, כמובן החיים כבר בעידן שהאינקוויזיציה היא לא תופסת, יש כבר היום הרבה אנשים שחושפים את זהותם היהודית ומבקשים לחזור, ויש פה דילמה לא קטנה שניצבת בפני עם ישראל. אני יודע שהשר נפתלי בנט הקים ועדה מיוחדת, שהייתה ועדה מאוד חשובה. מה עושים נוכח הגל שעומד ומתרגש עלינו? הגל הזה צפוי בעתיד של מיליונים. בברזיל לוודאי יש 3 מיליון כאלה.
בברזיל, 3 מיליון כאלה שרואים את עצמם כצאצאי אנוסים ורוצים לחזור ליהדות. מה הבעיה? יש את גבולות ההבטחה שמתחילות מנהר הפרט. לא, תשמע, הוועדה הזאת, אבל מעניין אם לעבור לרמה המסיתי, החליט החלטות יפות. אז אולי צריך להקים פשוט שם מדינת היהודים נוספת. זאת החלטה דומה, דומה להחלטה הזאת, לא מדינה, אלא להפוך בינתיים, עד שימצא הפתרון, אנחנו אומרים, עד שיבוא תשבי ויתרץ קושיות ובעיות, שהם יהפכו למין, זה נקרא זרע ישראל, ככה קוראים להם, זה אנשים שמזרע ישראל, לאו דווקא יהודים לפי ההלכה, כי הם לא יהודים לפי ההלכה. אגב, זו פצצת הזמן של מדינת ישראל היום. זה בדיוק מה שאמרתי כרגע. עומד להגיע עלינו גל אדיר של יהודים שפתאום נחשפים ליהדותם, יהודים לשעבר, וההחלטה הייתה של הוועדה, החלטה מאוד יפה, אבל דעתי מאוד נכונה, להפוך אותם באמת למין נציגויות, שגרירויות כאלה של עם יהודי שיוצבות בארצות אחרות וקשורות באיזושהי זיקה יפה, זיקה מעניינת לעם אז, ישראל. אז אני חייבת להעיר כאן, וסליחה שאני מתערבת. יש לי, שמתי לב, אתה הזכרת את הרמב״ם, אתה הזכרת את האינקוויזיציה, דיברנו על בר קמצא, כולם בהקשר של חורבן, ונדמה לי שאנחנו יכולים לראות איזשהו קו היסטורי שעובר כחוט השנית. בכל פעם שיהודים מתקוטטים ביניהם, יש תמיד מישהו שמערב את הגויים, ואז כשהגויים מתערבים, אז כבר מחריבים את כולם. אבל אתה רוצה לדבר על שנאת חינם. זה לא סתם שנאת חינם. תראה, אני למדתי בהיסטוריה שהאינקוויזיציה, אני חושבת, האירופית, מעולם לא התערבה בענייני היהודים, עד שמישהו עירב אותה, אחד היהודים, הייתה מריבה סביב אחד הספרים של רמב״ם, הם חשבו שזה... מצאתי על זה אגב סימוכיל אחרי שאמרת לי את זה, ושלחתי לך אפילו. כי המרצה עצמו הכחיש אחר כך שהוא אמר את זה. נכון, נכון. אז הכניסו את האינקוויזיציה. אמרו שיש כפירה במה שכותב הרמב״ם, במורה נבוכים. ואז פתאום האינקוויזיציה אמרה, אוקיי, אז גם בקרב היהודים יש מינות, אז גם שם צריך לתקל. היה כמו בר קמצא, שבסופו של דבר גייס את הרומאים, את הרומאים בסכסוך פרטי שלו. יש את הסיפור הנוראי על האוסטיודן בגרמניה, הרי אחרי מלחמת העולם הראשונה היו מיליוני... שהגרמנים שנו אותם. היהודים הגרמנים כל לא כך פחדו שתהיה אנטישמיות, נכון, נכון. שהם ייצרו אנטישמיות נוראית בגרמניה, נכון. כדי לא להכניס את האוסטיודן, נכון. כי הם פחדו שהם ייכנסו, יבואו נכון. עם ה... עם ההופעה לא יפה, יהודית מדי שלהם, נכון. ואז בסופו של דבר התגלה שהנאצים כאילו לא מפרידים, יהודים כאלה, אוסט-יודן, לא אוסט-יודן, לא מפרידים. הם לא כמו ליברמן ויאיר לפיד, לא מבחינים. וזאת נראית לי המשמעות של שנאת החינם. זה לא סתם שאנחנו שונאים חינם, אלא שכשאנחנו שונאים, שאנחנו מנהלים את הסכסוכים שלנו בין עצמנו, ואז מישהו מייבא החוצה את הכוח הגדול שהוא מחוץ לנו, של הגויים. ואני חוששת מאוד שזה מה שקורה היום. אני רוצה להעיר פה הערה, כדי שזה לא ישמע, כאילו שאנחנו כבר גומרים תעלל על מדינת ישראל, חס ושלום. אז יש לעשות פה שתי הבחנות. סותמים את הגולל, אתה מתכוון. כן, חס ושלום, כן. מה, אנחנו לא... המצב הוא טוב, אני אופטימי לגמרי. יש לנו את הקרנות, ויש לנו את האום. גם אני אופטימי. אגב, אני מאוד שותף לעמדה שלי. הרומאים אומרים את המשפט, אני אצטט אותו, שיוספוס פלאביוס כותב אותו במלחמות היהודים, טוב להתבונן מרחוק בעוד היהודים נלחמים זה מזה ברוח שיגאון. למעשה, היהודים הרגו אחד השני, הם פתרו את השערים, כשהמוראים נכנסו כבר, העסק כבר היה גמור, כבר לא היה מה לעשות כבר. אפשר לעשות פשוט את הגופות. שלושת הרמטכ"לים האלה שהיו שם נלחמו אחד בשני, שרפו מחסנים. אז רגע, אתה מנחם אותי שאנחנו קודם כל נהרוג את עצמנו? לא, אני רוצה לומר שההפך. אולי זה קושר אותנו לשאלה שהתחלת בת הדיון, לגבי הלאום והדת. אני רוצה לומר שמרבית הוויכוחים היום במדינת ישראל, כולל הפוליטים, כולל ברשתות החברתיות, כולל מה שאנחנו מגדירים כמעט מלחמות יהודים, הם מבחינתי חיוביים מאוד, כי מטרתם... אני בדיוק אמרתי להגיע לזה, זה מעניין. לברר את הזהות, חטף לי את ה... את הזהות הלאומית היהודית שלנו, פשוט מאוד, זה הכל. בדיוק. אנחנו היום עוסקים במי ארץ בקתדרה. בערבית אומרים אבוס עיונק. אבוס עיונק. תן לי, אני רציתי לדבר על זה בדיוק, רציתי להגיע לזה מזווית אחרת, על שנאת חינם. עכשיו, כשמדברים היום על שנאת חינם בדרך הפוליטיקלי קורקט, אז זה שבעצם, בוא נפסיק, זה נכון שלא צריך לדבר לא יפה, זה נכון שלא צריך להתלהם, זה נכון שצריך למתן ולהגיע לרמה תרבותית, ולא נגיד עכשיו מי השם בזה. אבל, אם הכוונה שלהם, סליחה שאני אומר שלהם, שב...
ויתור, בשנאת חינם הם מתכוונים לזה שאנחנו נאמני ארץ ישראל, נוותר על ארץ ישראל כדי למנוע שנאת חינם, אז אני אומר, לא ולא, יכול להיות שמה שקורה עכשיו, וזה בדיוק התזה שאומר פה גבריאל, וזה תזה שאני כבר מדבר עליה המון זמן, שאנחנו נמצאים באחד התהליכים הכי בריאים והכי חיוביים שקוראים למדינת ישראל, לעם ישראל, מאז היא וסדה, ולמעשה מאז ראשית הציונות, אבל נדבר על מאז היא וסדה 70 שנה, אנחנו מגיעים לנקודה שבן גוריון ומייסדי המדינה סרבו לעסוק בשאלות ובצדק, בכל מיני שאלות יסוד ומחלוקות על זהותה של המדינה, מדינת החוקה, חוקה למדינה וכו', זהות, ואנחנו הגיע תורנו כאשר הגבולות שקטים. כאשר אין באמת איום מהסוג שהיה עד איום לפני קיומים. איומים של צבאות שממש חונים על קו הגבול ומוכנים תוך כמה שעות לפלוש, יש לנו איומים, אני לא אומר שאין לנו את האיום האיראני או את האיומים שקורים בסוריה או את האיומים של מחבלים, אבל הם, אנחנו נמצאים במצב שבו אנחנו כל כך חזקים שאנחנו מצווים לנהל את הוויכוחים האלה, ואנחנו מצווים להגיע לפתרון של המחלוקות ולהכריע בהם. אני קצת חולק בעניין הזה. לא הייתי הולך לכיוון שאנחנו חזקים, ולכן אנחנו חייבים להתחיל לעסוק בשאלות הזהות הלאומית או הרוחנית שלנו. אני הייתי אומר, מנקודת מבט ההיסטוריוסופית, אומרים שמשיח בעל חמור. מה פירוש משיח בעל חמור? כלומר, על גבי החומר, קודם כל, תבנה את המדינה, תבנה את החומר, ואז תתחיל להתעסק עם המשיח, ואז תתחיל להתעסק עם המשיח. אני חושב שהחומר בנוי. כל אחד שלו, שתיים, שלוש מכוניות, נוסע לחוץ לדעת כמה שהוא רוצה. המטבח הישראלי, הסופרמרקט, העושר הישראלי, אנחנו חזקים, אנחנו כבר 8-9 מיליון. לא, חזקים זה ביטוי קצת נגטיבי, אסור להתהדר בחוזק לפי דעתי. אנחנו... לא, אנחנו לא חלשים כמו ה-600,000 יהודים שהיו פה בזמן שקמה המדינה. נכון, אנחנו לא פרובינציה נידחת, לא מדינה הררית קטנה. ולא תלויים בחסדי הרומאים, תלויים בחסדי האמריקאים, אבל בסדר. גם כן, לא כל כך. הגיע הזמן... רק מטוסים הם נותנים לנו. כל השאר אנחנו מייצרים לבד. לא, אני דווקא חושב שהיום כל העולם תלוי אחד בשני. אתה יודע שה... טוב, זה ידוע. הסינים, המטבע שלהם האמיתי זה הדולר. תאר לך שטראמפ החליט להשתגע ולהחליף את הדולר לדולר חדש, מה שנקרא. אז מלחמת עולם למחרת היום, כן? כי גמרת את העולם הסיני. טוב, העולם בנוי, זה כפר גלובלי. כן, אבל העניין הוא שאני לא נגד הוויכוח. הוויכוח הרי... זה מה שאנחנו עושים. חייבים להכריע בוויכוחים האלה כבר. אבל העניין הוא שיש יחסית מעט מאוד יהודים, ובטח יש עוד יותר יחסית מעט מאוד ישראלים, יחסית לכל העולם. ואז תמיד בא איזה חכמולוג שמוצא את הרעיון שאם אני, יש לי סכסוך קטן לוקלי פה בישראל, אני יכול לגייס את האום, או את הקרנות, או את פורד האנטישמי, להכניס לפה, ויש להם פשוט את הכוח, אבל עובדה שזה קורה. נכון. יש להם את הכוח. וזה חייב לקרות, כי זה מנהגם של... תראי, יש שני דמויות בסיפור של משה רבנו שנקראים דתן ואבירם. ולפי המדרש, הם אלה שהלשינו לשלטונות על זה שמשה הרג את המצרים. הנה, בבקשה. אז, אבל זה מתחיל, אז יש את זה אצלנו. העניין הוא שאנחנו נמצאים היום בנקודת זמן היסטורית, שבה דווקא קורה תהליך מאוד מאוד בריא, ופה אני אמרתי שוב, אנחנו נפגשים, גבריאל ואני, באותה השקפה, שאנחנו צריכים להכריע את הוויכוחים. לא ייתכן להמשיך את הוויכוחים על שטחי ששת הימים, כל כך הרבה שנים. לא ייתכן להמשיך את הוויכוחים על זהות, על זהות המדינה, אחרי שיש מגילת עצמות ואחרי שקמה מדינה, ופתאום לדבר על מדינת כל אזרחיה, בניגוד מוחלט למגילת העצמאות, אבל זה לא מקרה שזה קורה, כי אנחנו מועמדים באתגר מיוחד, שאנחנו מעמדים בניסיון. היהודי מאמין יגיד לך שמהשמיים מעמדים אותנו בניסיון. מה, איזה מדינה אתם רוצים לעשות פה? מדינה שכל עוזרת פיליפינית ומסתנן מאריתריה יוכל אחר כך להיות בה אזרח, או שזה מדינה שקולטת ומעלה בחוק השבות רק יהודים? זה הוויכוחים שאנחנו צריכים להכריע בהם. אנחנו לא יכולים להמשיך את הסיפור הזה יותר מדי, ולכן אנחנו מגיעים לכל מיני צמתים כמו בחירות, שהם גורליות. אני מבקש פה להסביר נקודה מאוד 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 חשובה, כהמשך ישיר לדבריכם. תראו, בתיאולוגיה היהודית, בהלכה היהודית... במילה שאתה לא אוהב, התיאולוגיה. לא, התיאולוגיה אני לא אוהב. בהלכה היהודית שהתפתחה באלפיים שנה האחרונות, ההלכה מתפתחת ברמה של היחיד ושל הקהילה. אין לנו שום קובץ, למעט הלכות מלאכים של הרמב״ם, שעוסק במדינה, אין לנו שום התייחסות. אבל הרמב״ם עוסק בזה. מעט מאוד. מה שהוא אומר, הרמב״ם, הוא לא עוסק בשאלת זהותה הפוליטית, האם הצבא הוא חובה או רשות. זה התפקיד של דורנו. היחס לגר, הוא לא... אז אני אומר... אתה מסכים איתי, זה התפקיד של דורנו? ברור, אבל אני מסביר למה. אני מסביר מה קרה.
היהודים עסקו בכל שאלה שקיימת בעולם, הספרות היהודית, מה שנקרא מדף הספרים היהודי, הוא אקוויבלנט מבחינת הכמות שלו, ההיקף שלו, לגבי כל מה שכל העולם פיתח בכל הנושאים ובכל השפות. אבל רק שאלה אחת לא עסקו בה. איך תראה מדינה יהודית? איך תראה מדינה יהודית? כי קיוו שזה יהיה משמיים, והנה מתברר שזה מקורה באופן פוליטי לחלוטין. אבל גבריאל, אני למדתי באמת את כל התורות הזרות. עכשיו, בכל אחד מהפילוסופיה... אגב, אנחנו עוסקים על זה בקתדרה, הפילוסופיה הפוליטית. אתה רואה שיש לך את הובס, יש לך את רוסו, יש לך את לוק. הם כולם שאבו מתוך הארגון המדינה שכתוב בתורה. הם שאבו מתוך העקרונות החינוכיים, המתודולוגיים, המחשבים, האמוניים. אני עוסק בזה בהרצאה מיוחדת שלי. ברמה הפילוסופית יש לנו תשובות, ודאי, אבל אם תראה... אין לנו ברמה הפרקטית. אין לנו ברמה הפרקטית, בדיוק. מה תעשי? צבא, רשות או חובה? זה האתגר שלנו. מלוכה או דמוקרטיה? איפה זה כתוב? אבל זאת שאלה לא עקרונית. בסדנה שלנו. שאלות ממש ממש קיומיות. היא לא קיומית, היא קונטרפורלית, מכיוון שיש מצב שיש כמות מסוימת של אזרחים מול כמות מסוימת של סכנה, ואז כאילו יחסית לזה אתה צריך להכריע אם אנחנו צריכים את כל העם, או מספיק צבא קטן ומקצועי. זה לא שאלה עקרונית. מה שאת מדברת זה לגבי מערכת השיקולים כיצד להכריע בשאלה הזו. אבל אני אומר, אם הלכה יהודית התייחסה לבית ולבית, לכל נקודה בעולם, לכל שאלה בעולם, בכל נושא, אבל ברמה הקהילתית וברמה הפרטית, כי לא נזקקו לשאלות לאומיות, כי לא הייתה לאום, לא הייתה מדינה בכלל. אז למה שעסקו בשאלות תיאורטיות? גם בבבל התעסקו ברמה קהילתית. התלמוד הוא מלא בכל נושא שבעולם, אבל אין הכרעה ואין דיון בשאלות הללו. תרשה לי פה להמשיך דווקא את מה שאומרת גלי, כי אנחנו בעצם עברנו סדנה מיוחדת במשותף בנושא הזה, קראנו לזה יהודית או דמוקרטית, רצף, סתירה, סדנה שלך, סתירה, מסעות, סדנה אנחנו שלי. את היית אחת המובילות. על כל פנים, תראה, התגלה לי ממש במאי באקראי, אחרי שאמרתי דברים דומים למה שאומרת פה גלי, שלמעשה תרבות אירופה יונקת מהיהדות. הרי זה מוסכם היסטורית. ואז אני מקבל... מה תרבות אירופה יונקת מהיהדות? למעשה, כל הנצרות וכל מה שבא אחריה, ומה שנקרא תרבות אירופה, למעשה, תרבות מה שאמריקאים קוראים ג'ודאו-קריסטיאן. זה התרבות המערבית. זה נובע מ... כן, עכשיו, פתאום מתגלה לי מאמר שכותבת ביתו של עמוס עוז, פרופסור פניה עוז זלצברגן, והיא מעבירה לי את המאמר הזה אישית, 60 עמודים. שהכותרת השורשים היהודים של הרפובליקה המודרנית. ואז מתגלה לי דבר שיש היום דיסציפלינה שנקראת ההבראיסטים, שג'ון סלדן, שהוא המורה של הופס ולוק ומונטסקיה, שהם לוקחים ממנו, גם הוא וגם הם למדו עברית, למדו עברית, כדי לקרוא במקור את ספר יהושע, ואת ספר שופטים במאה ה-16, בספר במאה ה-16, במאה ה-17, למדו את ספר שופטים ואת ספר יהושע ואת ספר מלכים ואת התלמוד ואת הגמרא ואת הרמב״ם כדי ללמוד איך להקים רפובליקה נכונה. וזאת אומרת, מה אני מנסה לומר? אולי פה אני נבדל ממך, שהעקרונות כן קיימים אצלנו. די. העקרונות של, למשל, דוגמה נהדרת. החלוקה הפדרטיבית של מה שנקרא השבטים, הנחלות, בספר יהושע ושופטים, מתוארת על ידי סלדן וחבריו, כמופת של מבנה אידיאלי של חברה אנושית. אז יש לנו את הדברים. אנחנו צריכים ללמוד, במקום לחכות את מה שאומרים הגויים, שהם ינקו מאיתנו, ללכת למקור שלנו, ולפתח אולי משנה חדשה, תורה חדשה. וזה מה שאני קורא לזה, מציון תצא תורה, אנחנו יכולים אולי להביא לעולם משנה אחרת, שונה מהובס ולוק, במובן הזה שהיא נובעת מארץ ישראל עצמה. אני קורא לזה תורת ארץ ישראל. נכון, והם פשוט, הם כבר בפשיטת רגל, במבוי סתום. אתה רואה שאירופה מתפוררת ומתרסקת נוכח גלי ההגירה המוסלמיים. מזדקנת. והתשובה שלהם מזדקנת, ומה שנקרא הדמוקרטיה האירופאית נהפכת לדמוקרטיה רב תרבותית, שזה הדבר שהכי מסוכן למדינה כמו מדינת ישראל,
כל המושג הזה של רב תרבותיות, לכן אתה מוכן לקבל פיליפינים, ואריתראים, וכל מיני אחרים. רב תרבותיות היא לא בעיה, מכיוון שמערבבים כל מיני עמים וגזעים וכל מיני דברים כאלה. אני רוצה כאן דווקא בקטע... בואו נחזור לתשע באב קצת. כן, כן. אז רגע, אבל אני רק רוצה משפט אחד... אבל הכל קשור, הכל קשור אגב. בהקשר הלוגי, רב תרבותיות היא יכולה ללכת לשני דברים. או להיות רב תרבותיות, מה זה תרבות? הרי תרבות זה לא התרבוש שאתה לובש על הראש והצבע של האור שלך, תרבות היא תפיסת מוסר, ותפיסת מוסר חברתית. עכשיו, אם אתה רוצה להגיד שרב תרבותיות זה בסדר, זאת אומרת שכל אחד יביא את תפיסת המוסר התרבותי שלו לאותו מקום, והכל יסתדר, זה יוצר מצב שבו מבחינה מוסרית, הכל מותר, ובאותו זמן גם הכל אסור. הכל אסור, בדיוק. עכשיו, זה אפשרות אחת. או אפשרות של סינתזה. אפשרות אין סינתזה, אפשרות השנייה, של מיזוג כל הדברים. שזה מתנקז, זה במדינה רב תרבותית, בסופו של דבר, התרבות הזאת שתהיה הכי חזקה והכי אלימה, היא תשתלט על כולם, ואז יהיה חד תרבותיות באלימות ואירודנות. הזהות הלאומית באירופה מתפרקת. אז בוא נחזור באמת, גבריאלי הזכיר לנו שאנחנו בתשעה באב, אנחנו יודעים על זה. מתברר שנעשו מחקרים בשתי אוניברסיטאות, אני יודע על שתיים, אולי כבר יותר, באנגליה ובארצות הברית, שלקחו על עצמם לחקור מי היה קולומבוס באמת, ושניהם מגיעים למסקנות דומות, שהוא היה יהודי. ממשפחת, זה, ומעניין פה לפרט גם את הסימנים שחלקם מופיעים במחקרים האלה. הוא כותב לבנו. הוא מצאו חמישה מכתבים שלו למשל, שבכל אחד מהם, ארבעה מהם חוץ מאחד מופיע בצד למעלה איזה סימן שהוא סימן קוד של האנוסים, ביניהם במקום הבסיעת הדשמיה, שיהודים היו כותבים בסיעת הדשמיה בראש כל מכתב, הם מצאו איזשהו סמל, איזשהו קוד שבא להחליף את זה. המכתב, עכשיו המכתבים מופנים לבן שלו דיאגו. המכתב היחידי שאין בו את הסימן, זה המכתב שאומר לדיאגו את המכתב הזה, תעביר למלכה איזבל. עכשיו, זה פרט אחד מאוד מעניין, פרט שני שהוא מאוד עמוק אגב, ומאוד... אגב, לא רק בחמישה מכתבים, בכל הכתבים שלו. כן, אבל אני יודע על חמישה מכתבים שעליהם... כתבים זה משהו אחר, אני מדבר פה ממש על מכתבים, יכול להיות שזה... הוא השאיר המון כן, המון כן. פרטורים. עכשיו, יש עוד דוגמה מאוד מעניינת, מאוד מעניינת, שבצוואה שלו, מה קרה? בצוואה שלו הוא מצווה את בנו דיאגו ואת בניו, הרי הוא משאיר איזה עושר, הוא מקים גמח, גמח זה מושג יהודי, שנקרא גמילות חסדים, הוא לא קורא לזה כך גמח, אבל הוא אומר שמה במה יעסוק אותו גמח, הקופת צדקה הזאת, הוא מקים קרן, היא תעסוק בחיתון נערות יהודי, נערות שאין להם דרך, אין להם כסף אין להם להתחתן. נדוני, ההורים שלהם, אין להם נדוני. וביהדות, אגב, המצווה הזאת, וחשוב להדגיש את זה, המצווה הזאת של חיתון קלה, חיתון בת ישראל, שאין לה יכולת כספית כדי להשתדך, זה המצווה היחידה שמותר לך למכור ספר תורה בשבילה. ספר תורה אסור למכור. המצווה היחידה שמותר להוציא ספר תורה מהאיכל ולמכור אותו כדי לממן חתונה של נערה יהודיה ענייה, זה הסיפור הזה. וזה מה שעושה קולומבוס. יפה. 10% מרכושו הוא מותיר לעניין הזה. כן. 10% מרכושו הוא מותיר מעשר, לעניין הזה. מעשר! זה מעשר. זה גם צריך להדגיש את העניין של מעשר. זה כן. מעשר. זאת אומרת, סגרנו, קולומבוס היה יהודי, וחבל שאנחנו מגלים את זה רק עכשיו. לא, מכיוון לא. שעכשיו, אם אתם רוצים לדעת, קולומבוס נחשב לאחד האנשים המושמצים ביותר באמריקה. באמריקה. מכיוון שהוא זה שאחראי על כיבוש הילידים. והאינדיאנים. כן. אז תמיד שאנחנו מגיעים לשם, אנחנו בחיים לא נזכה לכבוד על מה שאנחנו עושים. אני אומר לנכדים שלי, תגידו תודה רבה לקולומבוס. בטח. מה הקשר? אם הוא לא היה מגלה את התפוחי האדמה והם הביאו אותם לאירופה, לא היה לכם צ'יפס. אבל עוד מילה אחת, אפרופו של תגידו תודה לקולומבוס. אמרתי קודם, מקדים תרופה למכה, במובן הזה שגירוש ספרד, שזה הטראומה והשבר הנוראי שעובר על היהדות, על העולם היהודי באותה תקופה, מקדים תרופה למכה בזה שפתאום מתגלית יבשת, שהיא העולם החדש, שהיא אמריקה, שהיא המקום היחיד בהיסטוריה אחרי
התקופה היא שפותחת שערב ליהודים, ויהודים מגיעים שם למה שמגיעים יהודי ארצות הברית ויהודי צפון אמריקה, למעמד שלא היה כדוגמתו בהיסטוריה היהודית. זה מה אבל שנקרא... תיקח בחשבון, היה תור זהב, אנחנו, אמריקה קיימת 200 ומשהו שנה, וזה פרק זמן מאוד קצר בהיסטוריה, ובהחלט יכול להיות גירוש אמריקה, ויכול, ולדעתי, למה זה יכול להיות? מכיוון שאני חוזרת לתזה שלי, שאומרת ככה, תמיד יש אנטישמיות, זה נכון. עכשיו, כשיש יהודים, תמיד יש להם את התחושה שהאנטישמיות קיימת בגלל הסוג השני, הסוג האחר של, של היהודים. ובהרבה מאוד מקרים, הקהילה... לא, את מאשימה לא, יותר מדי את היהודים לפי דעתי. לא, לא, אני חושב... האנטישמיות אני... הזאת קיימת ממילא. לא, אנטישמיות, אנטישמיות קיימת ממילא. כן. עכשיו, דרך אגב, האנטישמיות קיימת גם כי גזענות קיימת בכל מקום, בכל צורה, לכל סוג לא, עם. אבל יש, אצלנו... שנאת יהודים זה דבר אקסיומטי. אבל לנו יש... אבל למה אקסיומטי? איך אומר רבי שמעון בר יוחאי? אז תראה, אז אני רוצה להחזיר אותך למרגלים. כן. לחטא המרגלים ולבחירה כן. לדורות. כן. ואם אני נחבר את זה רגע, אז ברגע שיהודים הלכו ונעצו את דיבת הארץ, כן. הם נענשו על כך... שתהיה בכייה לדורות, כן. במעשה שהוא מעשה בוגדני, של גם, של גם בארץ וגם בעם, ומה שחוזר שוב ושוב, זה ההתנהלות, בר קמצא ובר קמצא, בסדר. ההתנהלות כן. הבוגדנית שלנו כלפי הסוגים האחרים של היהודים, כי תראה מה קורה עכשיו בארצות הברית, היהודים הקונסרבטיביים והיהודים שמכמינים עצמם ליברליים, כן. הם על סף מלחמת אזרחים בעצמם שם בפנים. עם מי? עם היהודים האורתודוקסים? אחד עם השני. לא, הם יותר יוצאים נגד ישראל לפי דעתי היום. לא, הם מובילים למשל את נשות הכותל. אז הנה יש לך את המרגלים. נכון, בסדר. תראה, יש לנו גם את ה... זה נאמר, מהרסייך ומחריבייך ממך יצאו. נכון. לצערנו הרב, אבל מצד שני גם בונייך, כדי לא לדבר בנימה כזו. תמיד אנחנו מחפשים גם את הצד, את החצי כוס המלא, כן. אז בואו נחזור רגע לקמצה. בהקשר הזה אני רוצה רק אולי נקודה קצת ככה, חסידית קצת, הרי העניין של ההטרוגניות של שבטים, זה דבר מקובל בעם ישראל, אז למה אנחנו מתלוננים? הרגע יצאנו משבטים, כל אחד זה לא את הדגל שלו וכולם. אבל כולם שוכחים שזה נקרא שבטי ישראל. כלומר, השבטים, החלק המאחד בהם זה ישראל. כלומר, אם האוריינטציה של כולם היא לתמוך באותה ישות מטאפיזית שנקראת עם ישראל, אז בסדר שיש שבטים. אבל אם כל שבט לעצמו... וזה מה שריבלין אמר, שהוא חלק את הארץ הזאת לארבעה שבטים, חרדים, ערבים, חילונים ומתנחלים. אז אמר. אז הנה, זה בדיוק בניגוד, אתה מה שאתה אומר, זה בדיוק מפריך את הטענה שלו. אפשר להזיז רק את ריבלין, ואז אנחנו חוזרים להיות ביחד. אז בואו נחזור רגע לאחידה של קמצא, בואו נחזור, תן לנו קצת תשובה, מה... למה בהתחלה מאשימים את... קמצא בר קמצא, ובסוף את חכם בן אבקולס. לא את החכמים. לא, חכמים לא מואשמים באופן ישיר. ההפך, כשאתה קורא את האגדה, ועשינו כבר את הניתוח הלוגי הזה, אז ראינו שבעצם שני הגורמים היחידים שהתנהגו כשורה, אם אפשר לקרוא לזה כך, על פי הפסוק, זה דווקא חכם בן אבקולס, שגם הוא מייצג במידה מסוימת את מעמד החכמים והחכמים. הרי מה הם עשו? נהגו בהיגיון, חכמים ביקשו להקריב את הקורבן משום שלום מלכות, רב שכר בן אבקולס, אבל מה קרה בעצם? רק בוא נזכיר לה, יש כאלה שהצטרפו אלינו בחלק השני, אז אנחנו לקחנו את כל ששת הדמויות, ושמנו אותם על ציר שבין הפחדנים, בין אומץ או פחד, לבין עקשנות. לבין קשיות, כן. קשיות עורף, כן. וראינו שהארבעה, באמת באופן גלוי, הם שייכים לצד של העקשנות, אבל שניים שהם לכאורה מתנהגים יפה, זה חכמים וזכר בן אבקולס. אשר אדם מפחד תמיד. אשר אדם מפחד תמיד. זה כל העניין. יש פה מסר מחתרתי, שבא לידי ביטוי בסופו של דבר באמירתו הקשה מאוד, הבלתי נתפסת של רבי יוחנן, אין ותנותו של זכר בן אבקולס החריב את בית מקדשנו. זה ענווה, מה יש פה ענווה? פה יש, אולי אני אחדש פה למאזינים, שהמקור לאמירה הזאת לא הייתה של רבי יוחנן. קדם לו רבי יוסה, אחד מתלמידי רבי עקיבא, אני עכשיו אקריא לכם קטע מהתוספתא. בית הלל אומרים, מגביעים מעל השולחן עצמות וקליפים, דיון הלכתי בשבת, מה אתה עושה עם העצמות וקליפים מבחינת ה... דורר. מה אתה עושה איתם מבחינת ה... הרי סוכה לגעת בהם מוקצה. אז בית הלל אומרים, אין בעיה.
גמרת לאכול, אתה יכול לקחת את הקליפות ולזרוק אותן ולגעת בהן, שום בעיה. בית שמאי אומרים, מסלק את הטבלה, כוונת המפה או את השולחן. כן. שכרה בנפקולס, זה ככה אומרת התוספתא, זה מקור תנאי, קודם לסיפור של קמצא בר קמצא, לא היה נוהג, לא כדברי בית הלל, ולא כדברי בית שמאי, ולא כדברי בית הלל. מה הוא היה עושה? נוטל ומשליך לאחר המיטה. אוכל פולקה, זורק. אחרי גבו. על ההתנהגות הזו, התוספתא אומרת במקום רבי יוסי, שקודם לרבי יוחנן, עין ותנותו של שכרה בנפקולס שרפה את האחד. וואו, למה? איך אתה, רב שכרה בנפקולס, מעז לקבוע הלכה משלך, כאשר כבר נקבעה כבר ההלכה כבית הלל? מאות בשנים נוהגים בהיתר שבית הלל נתן. מה אתה בא ואומר? סליחה, אני יש לי דרך משלי. וזה מה שהוא חוזר עליו בסיפור. זו לא ענבה, זו לא ענבה, זו ענבה מעוסד. מעוסה. מה הוא עשה כאן, רב שכרה בנפקולס? הוא ברח מהאחרה. לא, הוא לא ברח מאחרה, הוא תקע את חכמים. זה אהרון ברק. לגמרי, לגמרי. מה הוא עשה? הרי הוא הציג להם שתי אפשרויות בינאריות. אין עוד אפשרויות, או להרוג את השליח, או להקריב. ושניהם אסורות. ושניהם לא יכולים לעשות כי הם נגודים להלכה. עכשיו שימו לב, משפט המפתח בכל ההגדה הזו, שסברו חכמים להקריב משום שלום מלכות. היה דיון מסודר, הם בעלי הסמכות. הם הגיעו להחלטה. הגיעו להחלטה. זה הכנסת חוקקה חוק, ואז בא... ובא רבסך בנפקולס. בא אהרון ברק ותקע אותה. בא כולו ברק. אז מי פה השם? ואמר, רגע, בוא נשפוט רגע, בוא נחליט לפי סבירות. לא, מי השם? חכמים, חבר'ה. ששמעו לו? ודאי. זה נקרא חוסר משילות. וואו, איזה יופי. זאת הבעיה. דיברנו על זה בדרך. אתם קיבלתם החלטה. הסמכות היא בידיכם. אתם הכנסת. הלכה כבית הלל. אתם הכנסת. ופתאום הוא תקע אתכם? עכשיו, מה עושה רבסך בנפקולס? אני אעשה לכם פה הצגה קטנה, חבל שלא מצלמים את זה הרגע. הרי אף אחד לא שאל אותו בכלל. מי שאל אותך? אז הוא בא כמו אדם מבוגר וזה כן. חבר'ה, אני רוצה לומר לכם משהו. תראו. אקטיביזם שיפוטי קוראים לזה. כן, נכון, אבל הוא עושה את זה בצנעה, כאילו, תראו, אתם לא חייבים לשמוע בקולי. תן לי רגע לעשות את ההצגה, רק שנייה. אתם לא חייבים לשמוע בקולי, תראו, אסור להרוג אותו כי יגידו, אסור להקריב כי יגידו. נו, מה אתה מציע, רבסך בנפקולס? לא, אני לא יודע, אני ענב, אני צנוע. תחליטו אתם. וואו. וואו. הוא תקע את המערכת, וחכמים מואשמים בכך. ששמעו לו. שמעו בקולו. וואו. עכשיו. וזה מה שקורה לנו בדורנו. אנחנו אומרים לממשלה, לא לציית. לגמרי. לבגץ. יש לכם סמכות, יש לכם משילות. הכנסת, זה בית הנבחרים, ודאי. האגדה הזו אומרת לנו. זה, הוא לקח אחריות, הוא לקח משילות בלי אחריות. לגמרי. בדיוק. זה הפקולה וזה אהרון ברק. כן, בדיוק. עכשיו, מה הבעיה של חכמים? אז למה קוראים להגדה הזו קמצא בר קמצא החריבת ירושלים? למה לא קוראים? זה לא שקמצא בר קמצא החריבות ירושלים, זה דמויות ספרותיות, דמיוניות, הן לא קיימות. בארמית, הקמצא, א' זה עין, זאת אומרת, לא שקמצא בר קמצא החריבות ירושלים, אלא הסיפור, אני אומר את הדבר הכי חשוב שאמרתי היום, הסיפור של קמצא או בר קמצא לא היה יכול לבוא לעולם לולא האטמוספירה שחכמים יצרו באי המשילות שלהם. זה נקרא קמצא בר קמצא חרב ירושלים. זאת אומרת, למה חרבה ירושלים? כי החכמים יצרו אטמוספירה כזה של חוסר החלטה, של חוסר משילות, של התעקעות. לא רק של התעקעות, שמרוב פחד... של אנרכיזם שיפוטי, לא אקטיביזם שיפוטי. הפחד שלהם, שהוא ביסודו חיובי, גלש במדרון והפך להיות... עקשנות. לא, לא, הפחד שלהם לא למשול, כי מגיעים, עומדים מול אנשים שמעוררים יראת כבוד בחוכמה שלהם, ואז העקשנות... כולם מתבטלים מולם. העקשנות של האחד הזה שבטוח ש... הענוותו צריך להיות בדיוק ההפך, שהוא בטוח שהוא יכול, הוא יודע יותר טוב מסנהדרין כולה. הוא לא בטוח בכלום, הוא מציג את זה בענווה, לא, אבל לא, זה ענווה צביעות, זה לא ענווה אמיתית. הוא משוכנע כן. שהוא יודע יותר טוב מכל הסנהדרין ומכל הוויכוחים ומכל בית הלל ומבית שמאי. אבל הוא עושה את זה בענוותנות, זה הצביעות. ענוותנות מעושה. כן, הוא עושה את זה בענוותנות, והוא מטיל מורה... על אלה שאמורים לייצר את המשילות. כי הוא בר סמכה יותר מהם כאילו. כי הוא בר קמצא. לכאורה, אבל לא, בר סמכה זה הציבור. שימו לב, אני רוצה להדגיש עוד נקודה מאוד מאוד חשובה שלא אמרתי אותה. למעשה אחרי הסיפור הזה, החלק הכי חשוב בסיפור לא כתוב. כי הם התלבטו להקריב ולא להקריב. מה מספר רצח לומר לנו?
הקריבו, לא הקריבו. תגיד לי מה, אני במתח, תגיד לי מה קרה כאן. אה, חשבנו שהוא כן שלא הקריבו. לא כתוב כלום. תראו, אני מקריא לכם. זה נשאר... סבור למקטלת, זה לא ליזל ולמה. אמר להם רבי יצחק, יאמרו מטיל מום בקדשים יהרג? נגמר הסיפור. אמר רבי יוחנן, אין ותן... זה לקונה. מלמד אותנו פרופסור פרנקל, הלקונות מלמדות יותר. זאת אומרת, זה בכלל לא חשוב, הקריבו, לא הקריבו. עצם קיומו, עצם קיומו של הדיון הזה, הוא זה החורבן. למה אתה שואל אותו בכלל? רגע, אז כן, אז יש דיון או אין דיון? אין דיון. לא, צריך להיות דיון או לא צריך. לא, יש דיון שלא מגיע למיצוי. בדיוק. הוא לא מגיע למיצוי. הוא לא מגיע לך, ולכן אני אומר, הדור שלנו צריך למצות את המחלוקות שהתחילו ב-48 וב-67. כל הכבוד, מיכאל, מה שעשית זה חמסת הזדמנות ומילית אותו בתוכן. אבל אני רוצה, אני עדיין לא הבנתי. כי מה, גבריאל, מה אתה טוען? שלמעשה עצם זה שהתעורר כל הדיון סביב, במקום החכמים שהיו צריכים לייצר משילות מיד, זה מעצם זה שהיה דיון? כאשר הבסחריה ונפקולס שאל אותם, ואמר להם, חבר'ה, תראו, אתם פוגעים בשולחן ערוך. הם היו צריכים לומר לו, סליחה, כבוד הרב, אתה אדם מכובד, אתה אדם מכובד, אנחנו הסנהדרין, אנחנו קיבלנו דיון, והצבענו, וקיבלנו החלטה. תודה רבה. ואתה יודע מה הוא ענה להם? הוא ענה להם, אם ככה, חשוב, מה שיכריע זה לצד מי הצבא. אני אגיד לך מה שהוא ענה להם. שזה התשובה של אהרון ברק. אני אגיד לך מה הוא אמר להם. הוא אומר, בטח, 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 סליחה, אתם צריכים, אתם מחליטים, אתם הסנהדרין. אבל, אני יכול רק לומר לכם איזה דבר קטן. אל תאכזבו אותי, אל תפישו את הפירמה. לא, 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 זה לא עניין אישי, זה לא עניין אישי בכלל. הוא אומר את זה פשוט, לא. חבר'ה, אתם פוגעים בשולחן ערוך, זה הכל, זה כל מה שאני רוצה לומר לכם. אבל מה זה אתם פוגעים בשולחן ערוך? אתם לא יכולים לזוז. אין עוד אפשרויות. או או, אז מה אתה אומר? סגרת לנו שתי הפתחים, אז מה אתה אומר? אז רגע, מה הם... אבל מה? נגיד, נגיד הוא לא היה שם, אז מה, איך היה צריך להכריע את זה? מקריבים. למה? כי ככה הם החליטו. שלום מלכות. מה לומדים את המלכה האחנאי? נקבעה על ידם. בדיוק. הלכה זה דינמי, זה משהו משתנה. אז אנחנו, לצורך העניין, לא נאפשר לבר קמצא לשחק לנו אותה. התורה ניתנה לבני אדם, ובני אדם יכולים להכריע... אנשים שנבחרו, שהם גדולי הדור, אז אנחנו עומדים את זה בסיפורו של אחנאי המפורסם, לא בשמיים. תנו ראש לאחנאי, במיוחד, בסיפור, במיוחד בסיפור מהסוג הזה. כן. עכשיו אם נחזור לפתיח, כשרבי יוחנן אומר, קמצא בר קמצא חייבו את ירושלים, תרנגול תרנגול חייבו את אור מלכה, זה רק מוטיבים קטנים, ספרותיים, חמיצרים כאלה, אתה יודעת, אגדתיים כאלה. חידות. חידות כאלה, שאם אתה... עכשיו כולם יודעים שירושלים חרבה בגלל קמצא בר קמצא. כולם מכירים את הביטוי המוזר הזה. אבל כשאתה... זה הכותרות, זה כותרת העיתון, ככה זה עובד. זה בדיוק, אבל יש פה גיחוך, יש פה... זה לא קמצא בר קמצא חרבו את ירושלים. עכשיו, אם נחזור לשאלה, מה השם קמצא? מה השם קמצא? הרי הוא לא עשה כלום, הוא ישב בבית. עצם העובדה שקוראים לו קמצא ושהוא גרם לבלבול ושהוא גרם לחכמים לשתוק ושאבא שלו קרא לו קמצא, זה הבעיה. זאת אומרת, אבל הוא לא אשם. הוא לא אשם, אז מה? כל אחד יכול להגיד אני לא אשם. אגב, אם אתה מנתח משפטית, מוסרית, הלכתית את ההתנהלות של כל אחד מהם, כולם מתנהלים כשורה. מה זאת אומרת? כולל רבי יצחק בן אבקולס. מה, אסור לו להצביע לשולחן ערוך ולהגיד, חבר'ה, נכון, אתם מקלקלים נכון. אותו? כשאתה מבודד כל אחד לכל, כל אחד מהם... אתה מוצא את זה. וזאת מה... החוכמה של המנהיג. המנהיג תפקידו להבדיל מהשופט במתכונת של ימינו, להבדיל מהשופטים של, של, של התורה. המנהיג תפקידו לראות את התמונה הכוללת, ולקבל את ההחלטות, ולקבל החלטות, ולפרוץ קדימה, להבדיל מאחד, שהוא רק מביע חוות דעת משפטית. זה מה שעושה. מה שאתה אומר, כדי... שהחוות הדעת המשפטית, זה רק רכיב אחד נוסף. בדיוק, בשיקולים. בתוך מערכת השיקולים. נכון, הוא בדיוק, רכיב חשוב, נכון. אבל לא תמיד הכי חשוב. ומה עושים אצלנו? היועץ המשפטי עשר. אומרים לביבי, בוא ננתק את החשמל בעזה. הוא אומר, שאלתי את היועץ המשפטי, הוא נגד. אז כשמישהו מתעסק בסוגיות נגיד של חוק ומוסר, אז אין לו שום דילמות למעשה, מכיוון שכל האחריות שלו היא באופן טהרני נגיד למוסר שנקרא היום זכויות הפרט. אז אם אתה שואל אותו, בוודאי שאסור אף פעם בשום צורה לפגוע באף זכות פרט של אף אחד. נכון. עכשיו, לכן התפקיד שלו בתוך המערכת הוא גם ברור, והוא גם מתחת לכל התמונה הגדולה. כי אז מגיע מי שצריך, הממשלה וראש הממשלה בראשה, שלהם יש אחריות, והם מנהלים גם את המערכה
גם את המערכה עם הצבא, למשל, ואין להם, כאילו, גם הסוגיה המוסרית, מבחינת היועץ המשפטי, הוא צריך להכריע אם זה בסדר או לא בסדר לעשות, לפגוע בזכויות אדם של האויב. אבל ראש הממשלה צריך גם להחליט אם לפגוע, איך לפגוע בזכויות האדם של החיילים שלנו, ששולחים אותם אולי להיפגע. נכון. ולכן, זה באמת ההכרעות והכובד האחריות שיש על מנהיג. שאין לשופט בבית המשפט העליון, אין לו את זה, כמו שאת אמרת. הם לוקחים בלי אחריות, איך אמרת? משילות בלי אחריות. אין דבר כזה. עכשיו, מה ש... אני לא רוצה לגמור את ההלל על מערכת השפיטה, כי אנחנו... חס וחלילה. כאנשים המכונים... עוד פעם אתה אומר. לא, כאנשים המכונים דתיים... לחתום את הגולל, לסתום את הגולל. אנחנו מתפללים כל יום, לסתום את הגולל, כן. אתה מתבלבל בין... כן, לא בכוונה, אני רוצה להקל את העניין. להקל את העניין. אנחנו אומרים כל יום, השיבה שופטיים... תנו כראשונה, אנחנו מתפללים. השיבה שופטינו כבר ראשונה. אנחנו כן מתפללים למערכת משפט הוגנת וטובה. לא לשפוך את המים... אתה יודע מה משגע אותי? לא, מה משגע אותי? שכל הזמן מדברים על מדינת הלכה, מפחידים אותנו מדינת הלכה. מדינת הלכה זה מה שיש לנו כרגע. יש לנו שלטון שופטים שהם מכריעים. יש לנו הלכה, לא משנה איזה הלכה. נכון, נכון. היא מדינת דת. אתה כתבת את זה, מישהו כתב שם. אני כתבתי, אני לא יכול לדעת מה זה מדינת הלכה. לא, יש יותר הלכה דווקא באיסורים שהם נותנים, מאשר במה שהיהדות אומרת. ויש גם את ההתנהלות, הם כאילו, שלטון השופטים זה אפילו כבר לפני הסנהדרין. אגב, בהקשר למה שאת אומרת, חוק סגירת המסעדות ובתי עינוגים, זה לא חוק של השולחן ערוך, זה חוק של כנסת ישראל. זאת אומרת, על מי מתלוננים על ההדתה? אתה מתלונן על חוק שהתקבל כדת וכדין, זה לא כתוב בשולחן ערוך. זה לא שולחן ערוך, אז מה אתה מתלונן בכלל? אבל מה? יאללה, הדתה, למה לא? מדינת הלכה, אין דבר כזה ביהדות. מה זה בכלל מדינת הלכה? אין דבר כזה, אין ביהדות מדינת הלכה. למה הם מתכוונים? למה הם מתכוונים? הם מתכוונים למשהו שמביא מנדטים. מה? משהו שמביא מנדטים. זה מה שמתכוונים. מה אכפת לך? זה ליברמן ויאיר לפיד היום. אני רוצה לשאול אתכם שאלה. היסטורית, בין בית ראשון לבין בית שני, אחרי שעזרא ונחמיה עלו ובנו את בית שני, תשעה באב הראשון, כמו שאתה ציינת, היה חורבן לבית הראשון. האם הם המשיכו לקיים, לצום על תשעה באב, כשהבית השני קיים, מקריבים קורבנות ושמחים? מה קורה? האם בו זמנית אתה מסוגל? שאלה מעניינת. מה אתה אומר? אתה אולי יודע, אני לא יודע. אתה גם יודע. הנביא זכריה שואל את השאלה הזאת. במפורש, הוא אומר, האם האבקה בחודש החמישי, כאשר עשיתי זה כמה שנים? שואל את השאלה הזו. הוא כבר היה בסוף ימי הבית השני. נכון, והוא משיב שתי תשובות מאוד מאוד רלוונטיות לימינו. והוא משיב, תשובה ראשונה, וכי צמתם, זה 70 שנה, הצום צמתוני אני, מה זאת אומרת, מה אתם צמים בשבילי? זה הצום והאבל, זה בשבילכם, אבל התשובה שנייה יותר מעניינת. צום הרביעי, צום החמישי, כל הצומות יתבטלו, יהיו לבית יהודה, לששון ולשמחה, אבל מתי? והאמת והשלום אהבו. זאת אומרת, העניין של הצומות תלוי באטמוספירה שנוצרת על ידי המנהיגות הרוחנית. אם האטמוספירה תהיה כזו טובה, תבטלו את הצומות, מי צריך אותם בכלל? אבל אם האטמוספירה היא רעה, היא גרועה, היא שנאת חינם, אז יש טעם להמשיך לקיים את הצומות. אז השאלה הזו היא כבר שאלה עתיקת יומין. זה סיום נהדר לעניין. זה בדיוק על העניין של שנאת חינם. את השלום ואת ה... איך הוא אומר? האמת והשלום אהבו. אמת ושלום. הבעיה היא שאני צם היום אחד, אם אני עושה דיאטה יום אחד, כאילו לא רק שאני לא אוהבת את האמת והשלום, כאילו כדאי לא להיות לידי בכלל. מיכאל, אנחנו מתקרבים לסוף השעה. גבריאל... סיכם מצוין, עכשיו סכם אתה את מה שאתה רוצה שהמאזינים שלנו יצאו. אני אומר שאנחנו צריכים לקחת את תשעה באב כנקודה ללכת איתה קדימה של חשבון נפש. אנחנו צריכים לעשות חשבון נפש. מה זה כל העניין הזה שאנחנו מתאבלים על תשעה באב? זה חשבון נפש. חשבון נפש הוא לאומי. הוא לא חשבון נפש דתי, אין דבר כזה. פשוט אין דבר כזה דתי. חשבון נפש לאומי, אבל הפרספקטיבה... אני מגדיר את זה אחרת. הלאום והדת והדת והלאום זה אותו דבר. זה הרב קורס. הפרספקטיבה של החשבון נפש הזה, זה לא שבועיים אחורה, ולא 100 שנה אחורה. הפרספקטיבה היא 2000 שנה, ו-2500 שנה. זה החשבון נפש שאנחנו צריכים לעשות. ברגע שאנחנו מבינים שההתחלה היא... רחוקה, אנחנו יודעים לאן אנחנו יכולים להגיע, כי אם אתה מתחיל מתקופת ההשכלה באירופה, אז אתה תגיע לגרבוזים.
אבל אם אתה מתחיל מזה שהיה פה עם שישב ריבון בארץ ישראל וקיים את עצמו בדרך מופתית של מבנה מדיני, של קדושה, של התעלות רוחנית, אתה יודע גם מה הדרך שאתה צריך ללכת בה. נפוליאון אמר את זה בצורה מפורשת, הוא אמר, למה היהודים שלי בפריז יושבים בליל תשעה באב ובוכים? הוא שואל, ממש זה המילים שלו, היהודים שלי למה הם בוכים? והסבירו לו מה קרה אז, ואז הוא אמר את המשפט שאני חושב שכדאי גם להזכיר אותו בתוכנית הזו, עם שכך, שחי כך את עברו, עתידו מובטח. בדיוק. אנחנו בדיוק. נסיים במשפט החזק הזה, תודה רבה למאזינים שהיו איתנו, תודה רבה, תודה לגבריאל, דוקטור גבריאל חזות שהיה איתנו, אני מזמינה אתכם לחפש אותו בגוגל, באתר שלו לשמוע עוד הרבה מאוד דרשות. שיעורים. ותודה רבה גם מיכאל יגאל מימון שלנו, שאתם יכולים לחפש אותו גם בשידורי הקתדרה של פורום קפה שפירה, זה חפשו יהודית, יהודית ודמוקרטית, כן. או ההיסטוריה המודחקת של הציונות, ואנחנו מודים לכם מאוד.